שלום לכולם, אני מאוד שמחה להיות כאן בכנס השני, מאוד מרגש, קודם כל לבוא הביתה לפקולטה. הנושא שלי, כמו שאתם רואים, הוא נולד מזה קודם כל שב-2018 גייסנו את יניב סגל, את מאיה גינסבורג, שהיא לא רואה אותה בקהל, ואת אולגה גודורובה, והלכנו יחד אל המסדרונות של קרן קיימת. והרעיון הזה שלי נולד מזה שאמרתי שחייבים איפשהו לבדוק קודם כל את העלייה הגוברת הזאת והתאוצה המדהימה שהייתה בליכוד פטריות בישראל, ויש מקום לחקור בכלל את התופעה המיוחדת הזאת. וכך מ-2018 ישבנו באיזושהי ישיבה עם עומרי בונה, שהיה אז אחראי על העניין המדעי של קרן קיימת, והצלחתי לשכנע אותו שהרעיון חשוב. ועבר זמן, ופתאום בתוך אחד קול קורא של קרן קיימת, פתאום אני מגלה את הנושא הזה, והבנתי שהוא תפור עלינו לעשות את המחקר הזה. וכך גייסתי את חברתי הטובה, שלצערי הרב היא לא בקהל כרגע, אבל דוקטור קרן קפלן מינץ, והיא בעצם פסיכולוגית חברתית. אז פעם ראשונה הייתה לי איזושהי הזדמנות לחבור למישהו שבכלל לא מהתחום שלי, מתחום של בכלל פסיכולוגיה, ולעבוד על נושא ביולוגי-פסיכולוגי. אז זה בכלל היה מרתק. אז בואו נסתכל קצת על הדברים. שומעים אותי טוב? כן? יפה. בוודאי כולכם מכירים את אחת השקופיות הנפוצות שלי, שבהם אני מראה את ישראל במיקום מאוד חשוב מבחינה גיאוגרפית, פיטוגאוגרפית. המיקום הזה של בין שלוש היבשות נותן לנו איזושהי וריאביליות, שונות מדהימה של לא רק פטריות בישראל, גם צמחים וגם בעלי חיים. פחות או יותר אנחנו יודעים שיש לנו היום קרוב ל-800 מינים של פטריות כובע בארץ. כנראה שיש גם מינים אנדמיים, וכשיש מינים אנדמיים צריך לזכור ספר אדום, שחייב להוביל פה גם, והמגוון הוא עצום, זה נכון, אבל לא נשכח בעצם שיש לנו כמות קטנה. כי ליערות שלנו, אנחנו קוראים יערות, אבל מי שביקר ביערות רוסיה או יערות בארצות הברית, מבין שלנו יש מה שנקרא יותר מעט מאוד ספוטס של יערות, יער אודם שהוא בעצם ממש נקודה קטנטנה, יהודיה, אודם שחודרת, לשון אירופית שחודרת לישראל, והרוב זה בעצם חורשות, נטועות, אורנים וכולי, ספוטים קטנים, והצמצום הזה של השטחים הירוקים שאנחנו חווים, מי מכם הלקטים לא יצא למקום שבו הוא רגיל ללקט ופתאום חרשו לו את השטח. כולנו מכירים את זה וכולנו מבינים איך הארץ הזאת הצפופה מתחילה לאכלס את היערות של קרן קיימת, שהם נועדו בעצם לתפוס בכלל שטחים לבנייה עתידית. אז נתחיל בעובדה הזאת. עכשיו, מטרות המחקר שלנו היו, קודם כל, לקדם את ההיכרות עם מאפייני הלקטים בישראל, ללמוד את העמדות והתפיסות שלהם ביחס לליקוט בר קיימא והרגלי ליקוט. עכשיו אני עוצרת רגע כאן ואומרת משהו על ליקוט בר קיימא. אנחנו הגדרנו אותו כליקוט מתחשב במערך הגידול והתפוצה של הפטריות, ומשמר את הנבגים לשנים הבאות.
אחר כך המטרה הבאה הייתה לבחון את הדרכים לניהול ממשק מבקרים ביערות, כדי שזה יאפשר בו זמנית גם ליקוט בר קיימא, וגם מענה על צורכי ציבור המלקטים, שצריך להתחשב כי הציבור הזה גדל מאוד בשנים. הרקע והרציונל אז הוא כזה, קודם כל, פטריות הבר יש להם תפקידים מאוד חשובים, תחזוקה של מערכות אקולוגיות ביערות, ומקור חשוב כמובן לתרבות של הנאה, רווחה נפשית, קשר עם הטבע, בילוי משפחתי, וכל מה שתרצו להכניס לתוכן של ליקוט, מה עושה לי הליקוט. לאור זאת, ובמיוחד שהייתה לנו צפייה בזה שההתגברות של התופעה של הליקוט בארץ גדלה משנה לשנה, אז חשבנו שקודם כל צריך לקדם את הממשק הזה של לשמר לאורך זמן את מגוון ושיעור הפטריות המיוחדות של ישראל, וגם לתת אפשרות לציבור ליהנות מהמשאב הזה. השאלות שבהן התמקדנו, מה מאפיין את אוכלוסיית הלקטים, באיזה בחינת התדירות של הליקוט, כמה זמן הם מלקטים, מה הידע שלהם בנושא של הליקוט, איזה עמדות יש להם בנושא של ליקוט בר קיימא, באיזה מידה ציבור המלקטים תומך בסוגיות שונות של רגולציות, וזו מילה קצת גסה להגיד רגולציות, אבל כן, בכל העולם היום יש רגולציות בהקשר של ליקוט של פטריות, ובאיזה מידה התמיכה ברגולציות, בסוגי רגולציות שונים, קשורה למאפייני הלקטים במובן של ותק הליקוט, תדירות הליקוט וההשתייכות לקבוצות וקהילות ידע שונות, ומהם המשתנים שמסבירים את התמיכה ברגולציות אלה ואחרות בנושא של פטריות, ונעבור לשיטות המחקר שבהם השתמשנו. אז כמובן, דבר ראשון עשינו סקירת ספרות. סקירת ספרות זה קודם כל ללמוד מה בעולם עושים בנושא הזה. ולמדנו המון. בספרד זה שונה, באיטליה, בכל מדינה, בארצות הברית, בכל מדינה יוצרת לעצמה את המדיניות של שימור הפטריות כמו שאנשים רואים את זה. ולנו הייתה הזדמנות פה ללמוד את זה, דרך אגב, זה אחד המחקרים שעשינו כאן, הוא מחקר מאוד ייחודי. לא נעשו הרבה מחקרים כאלה בעולם בכלל, שיכולנו ללמוד מהם. בכלל לא עשו דברים כאלה. אז אנחנו קודם למדנו מה עושים בעולם, כדי לראות איך אנחנו משליכים את זה על קהל המלקטים שלנו. אז איך עשינו את זה? סקרנו ספרות, עשינו רעיונות קודם כל עם המדריכים שאנחנו הכרנו, מובילי התחום בארץ, ואחר כך עשינו שאלון אחר, רחב היקף שבו עשינו נתונים, אספנו נתונים בסקרים של רשתות חברתיות, ואנחנו הצבנו לעצמנו את המטרות. כמו שאמרתי, המחקר הזה הוא מחקר ייחודי ומאתגר, שהיה עבורנו, סליחה רגע, עלו שתי טענות והשערות. שתי טענות והשערות. אין היום מספיק ידע אודות ההגדרה של ליקוט מקיים, ולכן לא ניתן לשאול כך על שאלונים, עד שלא נדע בוודאות מה הוא באמצעות מחקר מיקולוגי ארוך טווח שיעשה אי פעם פה בארץ. וכל מה שאני אומרת היום זה קצת מאחר את הדברים, כי פתאום אני חייבת להכניס כאן את ההערה הזאת, כי העמותה התחילה באיזשהו שלב לעשות שיתופי פעולה עם חוקרים כמו אלעד, וגם עם ניצן בר שאול, וככה אנחנו קצת התקדמנו ממה שאני אומרת פה, אבל מה שאני אומרת פה עדיין קביל ושריר. עצם שאלת השאלות אודות הסכמה עם מגבלות שונות אפשריות שמקובלות בעולם, היה בה משום תמיכה בכך שיהיו מגבלות. ידענו את זה. ועל כן היה צורך לגייס נכונות לסייע, ולא היה לנו פשוט, לסייע בקידום המחקר שלנו.
אז בואו נסתכל על הממצאים. אז כלל המדריכים כעיקרון אינם בעלי השכלה אקדמית בנושא, וזה למה? כי בישראל, גם בפקולטה כשאני למדתי כאן, לא היה מיקולוגיה. לא למדו פה מיקולוגיה, ומיקולוגיה הוא לא תחום שנלמד באופן מקיף באיזושהי צורה בארץ הזאת. מקורות הידע הם בעיקר היו מרשתות האינטרנט, ונראה שרק יש קשר בין האקדמיה לבין אנשי השטח, למרות שהרצון העצום הוא להתעמק בנושא מיקולוגיה. אין לכך כל כך מענה כיום בארץ, למרות שפה ושם אני רואה התעוררות לעשות קורסים כאלה ואחרים ולמנף את העניין. אין תמימות דעים ביחס לשאלה מה זה ליקוט נכון לשימור הדורות הבאים של הפטריות. יש שחושבים שצריך למשל להשתמש בסכין ויש שלא, יש שחושבים שצריך לחסות את התפטיר ויש שלא, מרביתם חושבים שיש להיות מתונים, זה מקום חשוב להגיד, בכמות של האיסוף, אך לא כולם. ביחס להטלת מגבלות, רוב המדריכים מתנגדים באופן גורף לכל מגבלה, וחושבים שצריך להתמקד בעיקר בחינוך והסברה. מדגישים כי דווקא פעולות של הרשויות, כמו ריסוס, מה שעושים קק"ל, לפעמים בלי להודיע אפילו, היום לפחות אני ראיתי כמה פעמים שכבר התחילו להודיע שיהיה ריסוס ביער בן שמן, והכנסה של עדרים לשטחים, סלילה של מסלולי אופניים, כל הדברים האלה הם עשויים באמת לפגוע בתפוצה של פטריות. נזכיר רגע מחקר שוויצרי פה, שאומר שהליכה על שביל דרך אגב, רק הליכה, דחיסה של, הרי התפטיר שלנו נמצא, המייסיליום נמצא בשכבה מאוד, השכבה הדקיקה הזאת של סנטימטר או שניים מתחת לפני הקרקע. המייסיליום לא כל כך עמוק, לכן אופנועים, אופניים, הליכה בשטח, בשבילים, מצמצמת מאוד את האפשרות בכלל של פטריות לגדול בשבילים. ואני חייבת לספר לכם איך במקסיקו למשל, כשטיילתי באזורים שבהם מזמינים ציבור ללקט פטריות, יש להם חבלים, כמו שעושה פה הרט"ג, סוגרים שבילים מסוימים ופותחים יערות מסוימים, זה דבר מדהים. אז יום אחד אולי אנחנו נעשה גם את זה. השאלון עכשיו, איך עבדנו? פשוט כתבנו שאלון, שהיו בו סממנים מיקולוגיים ופסיכולוגיים, והפצנו אותו בצורות שסיפרתי מקודם. אז מה היו המאפיינים של המשתתפים בסקר? אז קודם כל השתתפו 590 משתתפים, מתוכם 267 היו בחברת סקרים ו-323 בהפצה של רשתות חברתיות. אחוז לקטי הפטריות באוכלוסייה הכוללת, זה מעניין, הוא בסך הכל 5.8%, כן? הגיל הממוצע, שזה מהנתונים, אני מספרת נתונים, לא ממציאה שום דבר. הגיל הממוצע היה 42, כשאחוז הנשים 47.8%, 64, שימו לב, אחוז של המלקטים, הוא לרוב בעלי תואר ראשון ומעלה, שזה מעל הממוצע של החברה הישראלית, שפת האם רוסית 10.3%, ושפת אם ערבית היו לנו רק 5 משתתפים, אז זה לא היה כל כך פה סטטיסטי ולא זה. 29% הם בעלי ותק של ליקוט מעל 5 שנים, שליש מהמשתתפים החלו ללקט רק בשנה האחרונה, ו60% לפחות חברים ברשת חברתית אחת. ככה נראה יש שאלון ששאלנו, אנחנו שאלנו מה הוותק שלך בליקוט, התדירות של הליקוט בשנה, השתייכות לרשתות חברתיות, ועשינו כמובן כאן את הממוצעים. מאפיינים נוספים שבדקנו, אז יש לנו כאן, איך למשל איזה ציוד אתם משתמשים. אז מעניין, מאוד פשוט. סכין וסלסלה זה היה די צפוי, כמו שאתם רואים, 59% משתמשים בסכין, 44%. זה מאפיינים נוספים,
לפי התגובות לגבי אופן בחירת הפטריות, אז רק מה שאני יודע רעיל, נאמבר 1, 37%, זה מה שענו לנו כאן. אחר כך השתתפות בסיורים, כמה פעמים השתתפת בסיור, שימו לב לתוצאות. הרכב חברתי, עם מי אתה יוצא ללקט. המשתנים הדמוגרפיים שבדקנו, תפיסות אודות ליקוט, מדדים של תפיסות אקולוגיות, דיווח על הרגלי ליקוט, השתייכות לרשת חברתית, כן? ואנחנו לקחנו ובדקנו את כל התוצאות מתוך כל השאלונים האלה, וקיבלנו ככה, שרוב האנשים היה חשוב להם לזהות פטריות רעל ממאכל, כמו שאתם רואים, 63.9%, והדבר הבא היה הידע אודות ליקוט ששומר, אנשים רוצים, צמאים לרכוש ידע אודות ליקוט. איך מלקטים? התפיסות לגבי מה לעשות, איך להתנהג בזמן ליקוט, אז ראינו ש82.4 ענו שחייבים להניח את הפטריה בתוך סלסלה, זה דבר שכל מלקט מתחיל יודע, וחשוב לחסות את התפטיר 75.1, אבל 75.1 אמרו לא ללקט פטריות צעירות מדי, ויש בזה היגיון, מכיוון שהן עדיין לא פרסו את הכובע, לא הפיצו את נפגיהן לדור הבא. אז שאלנו בסקאלה מ-1 עד 5, אם יפתחו מדיניות בנושא של ליקוט פטריות מאכל, כדי לשמור על המאגר, באיזה מידה אתה תומך ברעיונות הבאים. אז ראינו מסקאלה 1 עד 5, 4.02, שיהיה מותר ללקט רק סוגים מסוימים שאינם בסימן הכחדה. וכמובן, הכי פחות הסכימו על העניין של אם נתבקש להוציא רישיון, באיטליה דרך אגב צריך להוציא רישיון, לא כל אחד יכול ללקט ביערות. אז הממצאים מצביעים על הבנת הקשר בין ליקוט פוגע בתפטירי הקרקע לפגיעה בעצים. ציבור הלקטים תומך בנטיעה של עצים והגדלת שטח הייעור. מידת ההסכמה עם ההיגד בנושא בין ליקוט רב ופגיעה במערכת האקולוגית היה נמוך יותר. מה משפיע על רמת ההסכמה לרגולציות? עשינו משוואה של רגרסיה מרובת משתנים, וראינו שההבנה של הקשר בין אקולוגיית הפטריות והיער תומכת דווקא ברגולציות. בניגוד למצופה בשל תהליך התנגדות של מנהלי הקבוצות החברתיות, במבחן הסטטיסטי החברות בקבוצות החברתיות של ליקוט פטריות לא נמצאה כמנבט להסכמה עם הרגולציות. טוב, אנחנו נעזוב את זה רגע כי הזמן שלי קצר, אני אעבור למסקנות וההמלצות. המסקנות הן, תופעת ליקוט הפטריות גואה ומתפתחת, זה אנחנו יודעים. הידע בקרב הלקטים הישראלים ניזון בעיקר מקריאת ספרים, איסוף מידע ברשתות חברתיות והשתתפות בסיורים. בארץ אין תהליך הכשרה מוסמך או מודרך למדריכים, ואין תוכניות אקדמיות כאלה או השתלמויות מסודרות. אולי היום זה ישתנה בעקבות הרצון של העמותה פה לעשות משהו, או באיזה מכללות שראיתי ואוניברסיטאות פה ושם שחושבות על קורסים מיקולוגיים. בחלק גדול מהמדריכים הם יותר אוטודידקטיים, שרכשו את הידע בעצמם, ויושבים פה לא מעט כאלה בקהל. מרבית המשתתפים בסקר מביעים עניין גבוה בלימוד היבטים שונים של הנושא. תופעת הליקוט היא תופעה חברתית בעיקרה. מרבית המשתתפים מלקטים בחברת אנשים נוספים. דבר נוסף, בקרב המדריכים יש אי הסכמה לנושא של ליקוט מתחשב ובר קיימא. אי הסכמות הם הינן לגבי עצם השימוש במונחים השונים. אנחנו צריכים קודם לעבוד על החידוד של המונח, מה זה בר קיימא וליקוט מתחשב, ומפה אני דווקא אקפוץ לזה להמלצות. יש חשיבות גבוהה לפיתוח תוכניות הדרכה מסודרות, הן עבור הציבור הרחב והמדריכים,
התוכניות האלה יכולות לשמש באמת כפלטפורמה לשיתוף פעולה בין ציבור המלקטים לאנשי המטה והשטח בקק"ל, בכדי להוביל מהלכים נוספים בקידום ממשק קהל בנושא פטריות. חשוב שבנוסף למחקר חברתי חינוכי, אנחנו צריכים גם לקדם מחקר מיקולוגי שיוכל לתת לנו איזשהם תשובות, מה זה ליקוט בר קיימא, מה זה ליקוט מתחשב, לכל הדברים האלה שהזכרתי קודם, וחייב להיות שיח עם מובילי התחום בארץ, ועם האנשים שקשורים ליערות, כמו קק"ל, רט"ג, אתם יודעים, רט"ג גם כן הם גוף ירוק בארץ שחשוב לשוחח גם איתו, ואם יתקיים בשנים הבאות מחקר מיקולוגי ומתחיל להיות כזה, אז הוא יהיה טווח ארוך, הוא יהיה לטווח ארוך, ועד שנוצאים ממנו מסקנות, גם זה יהיה עוד כמה שנים, זה ברור. יש מקום לפתח תוכניות בהן שהציבור ישתתף בפרויקטים של הפצת נבגים אולי, פרויקטים של מדע אזרחי שגם נרקם, קרי ניצן בר שאול, שמסייעים לקידום השימור של הפטריות בישראל. לסיכום, למחקר שתי מסקנות מרכזיות. האחת היא שציבור הלקטים מבין את הערכים האקולוגיים והצורך בשימור היער, וכן מעוניין לקבל ידע בנושא. יש מקום לשיתוף פעולה עם ציבור זה במסגרת חינוכית כדי להנחיל את הידע אודות ליקוט פטריות. והמסקנה השנייה היא שמדובר בתופעה חברתית וקבוצתית, ועל כן יש למצוא דרכים לפנות אל קבוצות לקטים, למדריכים מובילי דעה, כאמצעי חשוב להגיע לקהלים הרלוונטיים ולקהל הרחב. אנחנו בינתיים, מה שעשינו מתוך כל המחקר הזה, אני עשיתי איזשהו, יחד עם אסף קרבני וקרן קיימת, כתבנו מאמר אקולוגיה וסביבה, אתם יכולים להגיע אליו, משנת 2022, שבו כתבנו המלצות, מה לדעתנו זה ליקוט מושכל או מתחשב, וגם בספר שלי, במהדורה האחרונה שיצא ב-23, הבאתי את הכללים שחשבתי שצריכים להיות שם. היערות בקק"ל פתוחים לציבור ללא תשלום, ליקוט פטריות בשטחים של קק"ל מותר ונחשב לתופעה חיובית כעיקרה, ומתאימה לרוח ומטרות ניהול היערות השטחים הפתוחים. ככלל, קהל המלקטים נמנה על ציבור שומרי היער דווקא, והליקוט עצמו מסייע בשמירה על היער והשטחים הפתוחים, והזיקה בינם לבין הציבור. היום אין מידע מחקרי מספיק בנוגע לתופעת הליקוט ותפוצת ויבול הפטריות. עולה החשש יחד עם זאת, זה מאוד חשוב, זה lesson to take. עולה החשש שליקוט מסיבי עלול להשפיע באופן שלילי על פטריות הבר, וכתוצאה מכך להוביל גם לפגיעה במערכת האקולוגית של היער. גם אם החשש הזה יתבדה במחקרים עתידיים, עדיין היום כל המדינות בעולם, כולל אנחנו, צריכים עדיין מחובתנו לנהוג באחריות סביבתית וחברתית, וכן לקדם ליקוט מתחשב במערך הגידול והתפוצה של היער, של הפטריות, של תפוצת הפטריות, שמשמר את הנבגים לשנים הבאות, ומשאיר גם למלקט הבא אחרינו מספיק גופי פרי להנאתו. אני רוצה להגיד תודות, קודם כל, לשותפות במחקר, להילה סגל קליין וספיר אופק, לאסף רוזנברג, שעזר לנו גם בסקירת הספרות. תודה לקרן קיימת על המימון של המחקר המיוחד הזה, ותודה מיוחדת לאסף קרבני, שהיה הרפרנט של המחקר מטעם קק"ל, ועזר לנו להתמודד עם כל המחקר שעשינו בדרך. יש שאלות? אני אשמח. התשובה היא אבסולוטלי כן. בימים הראשונים של הריסוס, אנחנו צריכים שלא להיכנס ליערות האלה. הם מרססים לפעמים נגד תוואי התהלוכה, וכל מיני ריסוסים. אמנם
ריסוסים שהם טוענים שהם ביולוגיים, אורגניים, whatever, אבל עדיין, עדיף לנו לקחת פסק זמן ולא להיכנס ליער הזה, כשידוע שהוא מרוסס. איפה אפשר להתעדכן? אז זהו, אז אנחנו ראינו שבקרן קיימת דווקא מפרסמת, נכון יולה? קרן קיימת... הם שמים שלטים ביערות, צריך להיות ערנים לזה, צריך להיות ערנים מאוד לדבר הזה, הם שמים גם שלטים וגם מפרסמים, היכן הם ריססו, זה מחובתם לעשות את זה. אז לא צמחים ולא פטריות, לא מלקטים בזמן הזה. תודה, דליה. תודה לכם.